במכונית שחורה כל הלילה, סיגריה של הסוף, שווארמה ודימה, הלב שלה שרוף כבר 1000 פעם, אז בא לה עוד סיבוב, כי מה זה בשבילה? תגידי לי כמה אפשר לשקר, שכל הלבד הזה קצת ממכר, שני שותפים בדירה מרועטת מחיר מציאה, כדאי להנמיך ציפיות זה עוזר, זה לא שמחר קופידון יתקשר, שמה את המיני קצר ויוצאת לחפש נחמה. במכונית שחורה כל הלילה, סיגריה של הסוף, שווארמה ודימה,